מר אבטיח כתבה ריקי זקן. מר אבטיח עגול שמנמן כתף עצמו ממקומו והתגלגל אל חוף הים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. בחוף הים כולם שמחים, פוגש מר אבטיח את חבריו האבטיחים. מפצחים גרעינים תחת שמשייה צבעונית, נוח להם גם טעים. ככה כל האבטיחים, מגיע קיץ, הם שמחים, כל יום אל הים הולכים, מדלגים בין השוחים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. על החול מטייל, מנפנף לשלום, ולא עונים, מלונים ודובדבנים. יום טוב, יום נעים. מר אבטיח עגול שמנמן כתף עצמו ממקומו והתגלגל אל חוף הים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. בחוף הים כולם שמחים, פוגש מר אבטיח את חבריו האבטיחים. מפצחים גרעינים תחת שמשייה צבעונית, נוח להם גם טעים. ככה כל האבטיחים, מגיע קיץ, הם שמחים, כל יום אל הים הולכים, מדלגים בין השוחים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. החול מטייל, מנפנף לשלום, ולא עונים, מלונים ודובדבנים. יום טוב, יום נעים. מדוזה, עליזה, סיפור קיץ, עליז, כתבה ריקי זקן. גברת מדוזה יצאה אל הבריזה בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת?
והנה בפינה מאחורי צדף דג זהב מתרוצץ ללא ערך. ראה מדוזה עליזה, האם אפשר? שאל אותה ושחה יחד איתה. מדוזה ודג זהב שוחים יחדיו, את מי הם יפגשו עכשיו? והנה בפינה מאחורי עצה דקה ירוקה וקטנה, סוסון ים דואר אנה ואנה. ראה מדוזה עליזה ודג זהב שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם ושחה יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה בפינה בין צדפות כסופות חותר צב קטן, סביבו בועות. ראה מדוזה עליזה דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם ושחה יחד איתם. והנה נגד הרוח שוחה לו דג נפוח, האם אפשר? שאל אותם ואי אנה שוחים כולם. ראתה המדוזה שהיא נגד הבריזה, הסתובבה מעט מים איתיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שטפות כסופות מצב קטן היא נפרדת, להתראות צב קטן. ליד הצדקה ירוקה סוסון ים בשינה שוקע, להתראות סוסון. בתוך צדף דג זהב נכנס לישון, להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה הדגים. יום של קיץ, כתבה ריקי זקן. רגע נפלא מציץ מן השמיים וחוצה את קו המים. לצלול ולעלות, ורק לשמוח, לצלול ולעלות, מכל השאר לשכוח.
זה הרגע, יום של קיץ. השמש נמרחת על החול וכולם בים רוצים לצלול. לצלול ולעלות ורק לשמח, לצלול ולעלות ומכל השאר לשכוח. טרמפ על קרן שמש, כתבה ריקי זקן. בואי שמש, בואי חבקי, אל נא תתרחקי. אני כאן למטה, ואת עגולה, כל כך גדולה. קרן שמש יכולה להגיע עד מצולה. יש שם ים של שקט. שקט מרשרש בין גלים, יש חיים שמגלים רק עם צוללים. מעל לפני השטח לא עולים, מגלים רק עם צוללים. יש שם ים של שקט צבעוני ורב גוני ודגים שונים אחד מהשני. בואי שמש, רק אני ואת נשב בין צדפים ביום קיץ חם ונגלה מה בים. מניין באים הגלים ומדוע תמיד הם יורדים ועולים? ואם הים רגוע וטוב לו, או בתוך ליבו, מתחולל עוד שערות. בכל מקרה, הכל קורה בשקט. יש שם ים של שקט. את שמש יקרה, משקיטה כל שערה, ממרכז שמיים קרן שמש יכולה להגיע עד מצולה. תפסתי טרמפ על קרן שמש אחת שהרשתה לצלול איתה. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן.
יש ימים שקטים, כמו שמש. יש ימים רועשים, כמו גלי הים. יש ימים נוצצים, כמו קשת, בענן. יש ימים ירוקים, כמו עלה, רענן. יש ימים זוחלים, כמו שבלול, בשדה. יש ימים צועלים, כמו היום הזה. יש ימים שעוקצים כמו קקטוס. יש ימים מעצבנים כמו יתוש. יש ימים מתוקים כמו סוכריה. כל יום הוא חוויה. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם, המושלם.
מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר. הצחוק שלכם, המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר. למילים יש כוח. כתבה ריקי זקן. למילים יש כוח מרפא, ואי אפשר להחזיר מילה שיצאה מהפה. למילים יש כוח על, מילים לא עפות אל החלל. מילים הן חלקות מחליקות אל האוזניים וגולשות במגלשיים ישירות אל הלב. יש להן מסלול בטוח, מילים לא עפות ברוח, מילים יכולות להשכיח את מה שכואב. מילה שמחה יכולה לרפא, למילה טובה יש כוח פלא. למילים יש כוח מרפא, מילים טובות יש בכל פה. ואתם הבוחרים אילו מילים אתם אומרים. אז אם תרצו לעשות קסם חדש פתאום, תגידו מילה טובה כל יום.